אני מיד יזמין 4 אנשים יקרים שאנחנו באיביי עובדים איתם, חלקם בשנים האחרונות, חלקם יותר לאחרונה, והם יבואו ויקחו מהניסיון שלהם על איך עושים את זה בעצם בכלל באי-קומרס וספציפית במובייל. טלי קזריאן. לטלי יש עסק שנקרא גיטה ג'ולרי, היא בעצם מייצרת ומוכרת חומרי גלם לתכשיטנים שעל פיהם הם מייצרים תכשיטים, היא תכף תסביר לנו מה זה אומר. יש לה מפעל בישראל, זה עסק משפחתי שקיים כבר 3 שנים, יש להם 30 עובדים, הם מוכרים קטלוג של 10,000 מוצרים. היא בנתה גם בית ספר שלם להדרכה, היא מייצרת סרטים, היא מנהלת קהילות של תכשיטניות, היא תספר לנו על זה עוד מעט. דייב יקר, דייב, בהחלט, דייב מנהל פעילויות בעצם בשביל מותגים אחרים, בשביל סוחרים שמוכרים באיביי, הוא מפעיל 11 עובדים במיקור חוץ. הנתון המעניין, אני חושב, של דייב השנה זה ש53% מכל מה שהוא מכר השנה קרה במובייל. אני חושב שיש הרבה מה ללמוד, אני מקווה שתשתף היום קצת יותר מבדרך כלל. דרור שניידר. תראו, דרור הוא מראשוני המוכרים של איביי בארץ. הם זיהו את זה כבר לפני הרבה זמן. דרור מגיע מעסק משפחתי של 5 דורות בתחום שעונה היוקרה. יש להם 15 עובדים בעסק ועובד אחד שמטפל את כל הפעילות באונליין. שליש מהמוצרים שלהם השנה הם מכרו במובייל. ואני חושב שעוד דבר מעניין, מעבר למאות המלצות שיש לו, ותחשבו כל עסקה אצלו, הוא תכף יספר מוצרים שנעים בין $1,000 לעשרות אלפי דולרים, הוא גם מכר מוצר ב$2.3 מיליון באינטרנט, אז אתם גם תשמעו על זה קצת. ואחרון חביב זה נחום, זה השם שלו, תכירו את המותג, תתרגלו. נחום הוא בעל חנות אופטיקה נובה למשקפי שמש וינטג', הוא בעצם מוכר מותגים מקוריים אבל רטרו, ודברים שעושים קאמבק, מוצרים של דגמים של לפני 20-30 שנה. הוא עד היום ניהל חנות רק באופליין, וממש לפני 3 חודשים הוא פתח את הפעילות באיביי, וכבר 30% מהמוצרים שלו נמכרים במובייל. אז חברים, אני ממש שמח שאתם פה, כיף גדול להיות איתכם. אז טלי, המוצרים שלך הם בעצם בסיסים לתכשיטים או חומרי גלם לתכשיטים, ואת מוכרת אותם ספציפית לתכשיטניות. כמה מוצרים בערך את מוכרת בשבוע? אנחנו חברה סיטונאית בעצם, מפעל ייצור אשר נתמך כל כולו על חנות אונליין בשם גיטה ג'ולרי. אנחנו נותנים את כל האפשרויות לתכשיטניות מסביב לעולם, לקנות את הבסיסים וחומרי גלם לתכשיטי אופנה. אנחנו מנחים אותם, יש לנו בית ספר שמדריך אותם איך להכין את התכשיט מההתחלה ועד הסוף. יש לנו תומכי מחירה כמו אינסטגרם, פייסבוק ותתי מותג שיצרנו בעקבות החברה הזו, שאנחנו מוכרים באמצעותם באיביי, באמזון, באצי. בעצם כל המפעל ייצור שלנו מתבסס על מפעל ייצור שמוקם בישראל, הכל תוצרת הארץ וייצור לכל העולם. כמה את מוכרת בשבוע? אנחנו מוכרים בשבוע, ביום אנחנו מוצאים בין 30 ל-40 משלוחים, אשר כל משלוח יכול להכיל מ10 פריטים עד מאות פריטים להזמנה. מדהים. דייב, אז השנה 53% מהמחירות שלך במובייל, כמה בכלל מחירות אתה מנהל בסדר גודל נגיד של שבוע? אז אני מלווה עסקים וחברות ישראליות שיוצאות לחול באי-קומרס, וזה בכמה תחומים שונים, חלק בתחום של אקססוריז, משקפי שמש, רשת גדולה שאני מלווה, וגם חנויות ועסקים בתחום התכשיטים, פאשן ג'ולרי, אם זה תכשיטי יהדות, תכשיטי יהלומים וכדומה. ואני יכול להגיד שזה שונה בכל אחד מהם, אמרנו 53%, אז זה יותר נוגע לאקססוריז ולמשקפיים, שם גם אנחנו רואים באמת מאות הזמנות בשבוע, שזה יכול להיות 30 פלוס הזמנות ביום, וכשאנחנו מסתכלים על תכשיטים, שזה עולם שיש בו יותר מעורבות ויותר מעורבות רגשית של הקונה, כמו שתיארת, טבעות אירוסין וכדומה, אז זה יותר באזור של 3, 4, 5 הזמנות ביום, אבל בכל אחת יש באמת איזשהו תהליך יותר ארוך, העסקאות יכולות להיות גם $5,000, $3,000, כך שאפשר להגיד ש30% מהם בצד של הלקוח מסתיימות במובייל, אבל כל התהליך כולו בצד של המוכר הוא בערך 99% במובייל. דרור, אתם מוכרים, לדוגמה שעון אומגה יכול לעלות בין $1,500 ל-$20,000, כמה מוצרים אתם מוכרים בעסק שלכם? כמו שאמרת, אנחנו התחלנו ב-2009,
אנחנו רואים תהליך גדילה, כי אם בהתחלה היינו מוכרים בערך מוצר פעם בשבוע, אז אנחנו ראינו שב-2015 אני מוכר בערך מוצר פעם ביום. עכשיו זה נשמע אולי מעט, אבל כמו שאמרת פה, כל מוצר זה מוצר יחסית יקר, ואני חושב שבעיקר אפשר לקשר את זה לקטע של המובייל, כי היום יש יותר קשר עם הלקוח. כלומר, היום אני יותר זמין ללקוח, אני יכול לענות לו מהר על השאלות, וזה מה שבסוף סוגר את המעגל, והיום אני מגיע למצב שאני עושה משלוח פעם ביום, וזה מדהים. מדהים. נחום, מה העניינים? מעולה. אתה חדש בעולם האינטרנט, וכבר אתה מוכר יפה. תודה אתה בעצם רבה. מוכר משקפי שמש, אמרנו, וינטג', וכמה נכון. מחירות אתה מבצע בשבוע? אנחנו באמת הכי חדשים פה בפאנל, קיימים סדר גודל של 3-4 חודשים באי-ביי. נכון להיום קצב המחירות הוא סדר גודל של 15 עד 20 משלוחים בשבוע. מאוד מרוצים, כי גם רואים קצב גדילה עקבי. תראו, השאלה הראשונה שקיבלנו היום מהקהל היא בעצם על כסף. מי ההכנסה שלו נשענת בכלל על האונליין בעיקר? טלי. ההכנסה היחידה שלנו זה החברה שלנו, זו חברה משפחתית שהוקמה לפני 3 שנים. אנחנו מייצרים תכשיטים, זו הפרנסה שלנו. 100% אינטרנט. 100% אינטרנט, ויותר מכך שעשינו קודם כל אתר, ובעקבות האתר הקמנו את המפעל ייצור. מדהים. שזה, אני חושבת, לגמרי הדור הבא. לגמרי. דייב, מה אצלכם? אצלי בעסק בעצם הייעוץ הוא 100% אונליין, הוא 100% בעצם e-commerce, וזה ההכנסה העיקרית שלי. יכול לספר על כל מי שאני עובד איתו במיקור חוץ, גם הם, התקשורת איתם היא באונליין, והם עובדים 100% עבור התחומים האלה. ומבחינת לקוחות, אני יכול לספר על לקוח שאני מלווה, עסק ירושלמי של 61 שנה משפחתי, שלאחרונה, וזה עסק שמגלגל מחזורים של לא ננקוב, אבל 100,000 שקלים בחודש, ולאחרונה המחירות באונליין גברו על המחירות בחנות. מדהים. וזה בעצם הפך להיות איזשהו מגן, כי ממש לאחרונה, עוד קצת אחרי זה בעצם, נוצר איזשהו מצב ביטחוני בירושלים שמוריד את כמות הקונים בחנות. אז ככה שעסק של 61 שנה באינטרנט, היום ספציפית, בקרוב זה ישתנה, נשען על אולי 90% מהמחירות שנעשות באינטרנט. מדהים. אני רוצה דווקא רגע לקפוץ לנחום קודם, כי אתה התחלת גם מחנות ורק עכשיו עברת לאונליין. בעצם איך עיקר ההכנסות שלך? קודם כל יש לך חנות מדהימה באופליין. תודה רבה. כן, האופטיקה שאני עובד בה היא בעצם אופטיקה שקיימת מעל 30 שנה, יושבת ברחוב קפלן בתל אביב. החלטנו לפני 3 חודשים להקים את מחלקת האונליין. אני מתפרנס 100% ממנה. שואלים אותי הרבה פעמים אם אפשר להתפרנס, אז אני תמיד אומר שאני מחזיק אישה, ילד ודירה במרכז הארץ, אז בינתיים זה בסדר. וכן, אנחנו מתבססים, מאמינים שגם נכון להיום העסק אונליין מחזיק 20%, תוך 3 חודשים הוא הגיע למצב שהמחזור שלו הוא 20% מהחנות אופליין, שקיימת 30 שנה. אל מול 3 חודשים של חנות באינטרנט. בדיוק. לכן אנחנו מאוד אופטימיים לגבי העתיד. דרור, איך זה אצלכם? בלי לחשוף מספרים, כי אולי יש פה מס הכנסה, לא סתם, אני צוחק. הכל מצולם ועובר בסטרימינג, אז תיזהר. לא, אצלנו זה גם תהליך מאוד מדהים, כי אנחנו חנות שקיימת כבר 35 שנה, וזה החנות שנמצאת ברמת אביב, שעובדת ויש לה את הקהל לקוחות שלה והכל, אבל מהתהליך הזה שנכנסנו לאי-ביי ובעצם למחירה האינטרנטית ובסוף גם לתהליך המובייל שנכנס והכל, הגענו לנקודה שהיום אנחנו 50% מהמחזור זה אופליין, ו50% זה הנושא של המובייל והאינטרנט, כשאצלנו זה 32% מובייל מצלח המחירות, אבל סך הכל 50% מחזור, שזה דבר מדהים, ואנחנו מאוד מאוד מרוצים מהדבר הזה. מדהים. איך המובייל הפך להיות כלי בעצם בדרך שאתם מנהלים את העסק שלכם? זאת אומרת, בתקשורת עם לקוחות, באופן המחירה, טיפים שאתם יכולים לתת, איך מישהו קונה לדוגמה אוטו ב$260,000 במובייל, שם לו תמונות, שם לו סרט, כותרת נכונה. דייב, איזה טיפ מנצח לך יש למי שבעצם מנהל את המסחר במובייל, מעבר לתאימות של אתר כמובן למובייל? איך מבצעים מחירה נכונה? אז קודם כל, לא להתעלם ממה שגם הצגת לפני כן, שואו-רומינג. זאת אומרת, אנחנו עושים את זה הכי יפה כישראלים, מסתכלים בזאפ, תוך כדי שקונים לפטופ, משווים, אז במקומות אחרים משלימים גם את העסקה שם. וראינו שזו גם העלייה שחווינו אותה. לקוחות נמצאים בחנות, הם מחפשים באמת, כמו שאמרת, על פי איזשהו קוד, או על פי איזשהו תיאור צבע, זאת אומרת, זה בורדו, אבל הלקוח כותב אדום. אז הרעיון הוא באמת לבוא ולהתאים את זה אל התהליך הזה. זאת אומרת, לתפוס לקוח שלפעמים גם העסקה הזאת היא נעשית ממש ככה באיזשהו הכבה, זה ממש כמו תהליך של לגנוב.
מניסיון. אז הרעיון הוא באמת לבוא ולהתאים את דף המוצר אל הלקוח שנמצא במובייל, שזה אומר מינימום 10 תמונות. אני קניתי את החולצה הזאת באי-ביי, היו 18 תמונות לחולצה הזו, לא היו לי שאלות, היו הצעות של מוכרים אחרים, אני לא הלכתי אליהם, הלכתי למי שמראה לי הכי הרבה. אם זה על הצעה מאוד ברורה, אני נמצא בחנות, אני רואה מוצר ב$150, ואני רואה אותו באינטרנט ב$119, SLA סופר ברור, זאת אומרת, הצעת שירות מאוד ברורה, תוך 3 ימים זה אצלי בבית, 60 יום החזר, בום, יש מחירה, די פשוט. מדהים. דרור? קודם כל, בשביל המובייל, הנה גם עכשיו עליי, לא משנה, הוא תמיד צמוד אליי, זה בעצם המרכז עסקים שלי. צריך להבין את זה. היום הכל מתנהל מפה, אני מנהל את זה מפה, הלקוחות שלי מתנהלים מפה, והדבר, מה זה בעצם מייצר, זה את הזמינות הזאת. הזמינות שאתה תמיד זמין ללקוח, הוא שואל אותך שאלות, אתה צריך להחזיר לו תשובות מהר, ואני חושב שזה המפתח קודם כל לפני להבין מה גורם לבן אדם לקנות שעון ב$100,000 בלחיצה בכפתור בטלפון. וזה קורה. אם היית אומר לי לפני 2 הייתי אומר לך, אתה משוגע, זה לא יקרה, זה קורה הדבר הזה, ואנשים קונים. איך זה מתבטא? זה קודם כל הזמינות, כי הזמינות מייצרת את האמינות, הבן אדם צריך לסמוך עליך, ואם אתה עונה לו מהר ומסביר את עצמך כמו שתלך, זה עוזר. והדבר שני, בהיבט של המחירה עצמה, אתה צריך שזה יהיה ברור. אז אנחנו שמים 12 תמונות, ברורות מאוד של השעון, את הכתר, את התעודות, את כל מה שצריך בשביל שהוא יראה את כל הדברים המרכיבים של השעון. והדבר שני, אנחנו משתמשים גם באיזה מילות מפתח חשובות. למשל, אם בן אדם קונה שעון, רוצה שהוא לא גנוב, אז צריך שיהיה לו תעודות. אז אנחנו כותבים תעודות, ושהשעון חדש, ו6 תמונות. כל זה ביחד, עם הזמינות שלך, שזה מחבר, סוגר את המעגל, יוצר את התהליך הזה, ובסוף אנחנו רואים שזה עובד מצוין. נחום, אני רוצה לשאול אותך שאלה קצת אחרת, כי אתה גם חדש, וברור שכולכם כל הזמן נשענים על כלי מחקר וניתוח, ומנסים כל הזמן לשפר את הפעילות על פי תובנות שאתם אוספים מהפעילות שלכם. מה אתה הספקת ללמוד בזמן הקצר שאתה מוכר? האמת שקודם כל הלימוד הוא יומיומי, אין נקודת זמן שבה אתה לומד ואז רק מיישם, אלא באמת לומדים כל יום. גילינו המון דברים, לדוגמה בתחילת הפעילות, שמתוך 30 משלוחים ראשונים לארצות הברית, כ-22 היו למדינה אחת, לקליפורניה. הבנו בעצם שיש שם ביקושים מאוד ערים, כנראה למשקפי שמש, עקב המזג אוויר המצוין שיש להם שם. ובעצם זה יצר לנו הבנה שאנחנו צריכים להתאים את עצמנו ולתת מענה יותר טוב לקהל הזה, ושינינו פשוט את המלאי, שינינו פשוט את הליסטים עצמם בהתאם, כשאני אומר ליסטים זה רשומות, העלאה לתוך eBay, ובעצם התקנו אותם בצורה כזאת שהיא תתאים לקהל הזה. אפשר איזו מילה שנחום הזכיר לי פשוט, אנחנו גם זיהינו איזה משהו בדפוסי קנייה של אנשים, וזה דרך אגב גם מתקשר לכל נושא כמובן של המובייל והזמינות. ראינו שאנשים אוהבים בקנייה מזדמנת, יש להם 2 פיקים. יש להם פיק שאנשים קונים בלילה, במיטה, משעמם לבן אדם, יושב בבית, לא זה, ומתחיל לדפדף במיטה ומתחיל לקנות דברים. וראינו שיש פיק נוסף בשעות העבודה דווקא, שהבן אדם יושב בתוך הקיוביק, כנראה באיפשהו זה, ומשעמם לו, והוא מתחיל לקנות דברים. וזה כמובן גם משפיע על אסטרטגיית מחירה שלך, כי אתה, למשל, אנחנו מכוונים מחירות פומביות, שיסתיימו בדיוק בשעות האלה, וככה אתה יכול לייצר יותר מחירות. אז הכרה באמת של הדפוס של הלקוחות והתאמת המוצרים אליהם ולא ההפך. חברים, אנחנו לקראת סיום, יש שאלה שהתקבלה עכשיו מהקהל שהעבירו לי, ומעניין את הקהל לדעת מה אתם קונים באינטרנט. טלי, מה את קונה? נו מה? תכשיטים? הדבר האחרון שקניתי זה כרית הנקה. את יודעת שאם את יולדת פה, יש לך כרטיסים לגו מובייל לכל החיים. כן, לגמרי. עוד מעט. דייב, מה אתה קנית לאחרונה באינטרנט? אני מקפיד לא לקנות פחות מ-20 מוצרים בחודש, באי-ביי בדרך כלל, אז זה הנעליים, הג'ינס, החולצה שמתחת, הלפטופ, האביזרים שלו, כולם מהאינטרנט. מדהים. דרור? הדבר האחרון שקניתי זה וישרים. לאוטו שלי. אני קונה הכל. הקנייה האחרונה שלי הייתה, אני חושב, בבלק פריידיי, אגב, ג'ינס ונעליים, אופנה. זה היה מזמן בלק פריידיי. אתה צודק, אני צריך להתחיל להתעדכן. חברים, אני רוצה ממש להודות לטלי, דייב, דרור ונחום. זה אנשים שבאמת מגיע לכם. תודה לך. זה אנשים מי שמוכר באינטרנט יודע את כמות ההשקעה שהם נותנים כל יום על העסק הזה, האכפתיות כלפי הלקוחות, ואני חושב שאם הבנתם נכון בין הדברים, בסוף
השירות וחוויית הלקוח שאני נותן הם הרבה יותר חשובים ממחיר ומהמוצר לפעמים, והזמינות שלנו, המובייל הפך אותנו גם כצרכנים להיות זמינים, גם כמוכרים, לנהל את העסק שלנו בעצם מכל מקום, ושלושתכם אמרתם בעצם, וגם טלי אמרה, על האונליין והאופליין, איך האונליין פתאום תופס חלק יותר מרכזי בפעילות, אנחנו מקצים יותר משאבים לשם, וגם שם אנחנו מייצרים רווחיות יותר גדולה. אז תודה רבה לכולכם, אני מקווה שאתם נהניתם והפקתם מזה, והמשך הנאה מהיום. תודה רבה. תודה.